מתהלך בחיים על חבל דק ומתלכלך בחוקים של המשחק, רץ נופל ומתפתל עד שיכאב, וכמה שאני אתכנן אלוקים יצחק, תן לי סימן שיגיע ואור שיעטוף את הנשמה, תראה אותי כאן משתגע בחיפוש אחר פתרון השאלה. אם כתוב בספר שזה עולם השקר, למה לי כאן לחפש אמת? ואם סופי מכאן ללכת למעלה אל התכלת, ממה הפחד לאבד? הנשמה רוצה את הקרבה לאור, ועוד הגוף לוחם ומסרב פה לעזוב. תגיד לי איך רואים את הטוב בין כל כך הרבה טוב? רוצה לחיות ולאהוב את עצמי, את האחר, להיות יותר קרוב. מבין שכדי להתמלא אני צריך להתנקות, לעשות כלי כדי לקבל את עצמי, את כל הטוב. אז אני בעצם ריק כמו טעם בשר ונשמה, ויש בי חלק אלוקי שמפריח את השממה. מבין שכלום אני לא החלטתי, לא קיבלתי הזמנה. אבא הביא אותי ועם האדמה, אני מבין ששום דבר פה לא חשוב. מעפר אני באתי ולעפר אני אשוב. יש מישהו במרומים שיודע את הנסתר והגלוי, בכל זמן ועת הוא קובע את העיתוי. אם כתוב בספר שזה עולם השקר, למה לי כאן לחפש אמת? ואם סופי מכאן ללכת למעלה אל התכלת, ממה הפחד לאבד? הנשמה רוצה את הקרבה לאור, ועוד הגוף לוחם ומסרב פה לעזוב. תגיד לי איך רואים את הטוב בין כל כך הרבה טוב? וחיפשתי למילים שלי מנגינה, ואין באות לי מבפנים כמו תפילה. הגוף יוצא לסידורים בחשיכה, והנשמה עודנה עסוקה בשאלה. כתוב בספר שזה עולם השקר, למה לי כאן לחפש אמת? ואם סופי מכאן ללכת למעלה אל התכלת, ממה הפחד לאבד? הנשמה רוצה את הקרבה לאור, ועוד הגוף לוחם ומסרב פה לעזוב. תגיד לי איך רואים את הטוב